שלום לכולם, הגעתם לגיימר פלוס, והיום אני אראה לכם איך עושים גוד מוד. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו ב-GTA אונליין, אנחנו נלך עכשיו לטלפון. טלפון אנחנו הולכים לאנשי הקשר. לוחצים על זה, ואז אנחנו הולכים לגארלד. לוחצים ומתקשרים אליו. אחרי זה אנחנו מסמנים בסתימה, עושים ריסטארט לג'וב. אנחנו הולכים עכשיו לטלפון, הולכים לקוויק ג'וב. לוחצים על זה, אז אנחנו הולכים לפליי רנדום. לוחצים על אלון, ואז מאשרים את זה. אחרי זה אנחנו הולכים לתוך המשימה שגארלד שלח לנו, לוחצים על זה, מאשרים עוד הפעם, וזהו, יש לנו את הגוד מוד. ונתראה בסרטון הבא, ואנחנו נשאר לכם כמה קטעים.